שלום לכם, ערב טוב. אנחנו עם המהדורה המוקדמת, מעכשיו עד השעה 6:30. מיד על הקורונה, בתי הספר נפתחים חלקית ביום ראשון, במגזר הערבי עלייה בתחלואה. נדבר גם על מה שקורה באירופה, גל שני ששוטף את היבשת. וגם שבוע בלבד לבחירות בארצות הברית, נתעדכן במה שקורה שם עם השגריר בדימוס יורם אטינגר. וגם הפגנות ההסתה בעד טרור בחיפה שמאושרות על ידי המשטרה. אנחנו ממשיכים לעסוק בחשיפה שהייתה בתוכנית הסיפור המרכזי אתמול. כל זאת בשעה הקרובה, אבל אנחנו מתחילים עם הקורונה אצלנו. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, ערב טוב. שלום, ערב טוב שרה. אז פרויקטור הקורונה, רוני גמזו, שעומד לסיים את תפקידו מתישהו, אומר יש לקבינט אור ירוק להמשך ההקלות. נכון, מתישהו קרוב, בעוד כ-14 ימים, ב-13 בנובמבר הוא מסיים את תפקידו ומחליף אותו פרופסור נחמן אש. והוא יום מתייצב בתדרוך השבועי לכלי התקשורת ואומר שהגענו ליעד למצב טוב של כ-800 נדבקים בממוצע בשבוע, ולכן זה השלב שמבחינתו יכול לתת לממשלה אור ירוק לקראת הסרת ההגבלות הנוספות. זה אומר שביום ראשון באופן ודאי ילדי בתי הספר יוכלו לחזור ללימודים תחת המתווה החדש והמצומצם המוגבל משמעותית בשלב זה, כאשר גם המתווה של חזרה ללימודים הוא יהיה לתורכי לבדיקה למשך שבועיים. Okay. אבל זה אומר שהמצב שלנו הוא טוב, זה אומר שבדרך נכונה. אז בוא נשמע רגע את פרופסור גמזו, ואז יש לי כמה שאלות אליך, הנה. אנחנו נמצאים כרגע בממוצע שבועי, 7 ימים לאחור, שירד מ-1,000. זאת אומרת, הממוצע, לא רק הכמות היומית של המאומתים היום, שהיא סביב ה-800, הממוצע הוא סביב ה-800, זאת אומרת, עברנו את היעד ששמנו לעצמנו להגיע אליו בסבב ההקלות השני. כלומר, אנחנו נמצאים כרגע עם אור ירוק לקבינט להפעיל את סבב ההקלות השני. כמובן, גם ה-R, מקדם ההדבקה שלנו, מתחת ל-0.8. אנחנו ממשיכים לעקוב אחריו, בודקים אותו לא רק בכמות המאומתים, אלא גם בכמות החולים המאושפזים והקשים, ומוודאים שהוא שם, וכרגע הוא בנקודה הזאת. אבל צריך לשים לב, את אירוע הקורונה במדינה כמו ישראל, ואולי גם במדינות אחרות, לא צריך לנהל בממוצע. אתה צריך להסתכל על טרנדים, על מגמות של אזורים גיאוגרפיים ושל מגזרים. ואנחנו עוקבים אחרי זה כל הזמן, על ידי הדסקים שסוללים פנימה, על ידי המגזר הכללי, האוכלוסייה החרדית, כולם, גם המגזר הערבי. אוקיי, בדיוק חתכנו אותו כשאומר גם המגזר הערבי. במגזר הערבי עדיין רואים עלייה בתחלואה, וזה גם כתוצאה מהעובדה שלא נבדקים, ולא נבדקים ואז מדביקים. רגע, אנחנו לא שומעים אותך. כן, בדיוק זו הבעיה. אוקיי, עכשיו נשמע אותך. ירידה דרסטית בכמויות. כן, זו בדיוק הבעיה, כאשר יש ירידה דרסטית בכמויות הנבדקים, מספר אחוז המאומתים עולה, אבל זה מצביע על תחלואה חבויה. ולכן פרופסור רוני גמזו מודיע שבשבת הקרובה אנחנו מסתערים על היישובים בחברה הערבית, בכל הכוחות שיש לנו כדי להוריד את התחלואה ביישובים הללו, כאשר למעשה היום כל היישובים האדומים, בעיקר, אני חושב שרובה מוחלט, הם יישובים ערביים, ראינו את מג'דל שמס, נמצאת היום תחת סגר כולל במטרה לצמצם ולבודד את התחלואה, ובעצם דיברנו כל הזמן על החשיבות של הדיפרנציאליות וההתייחסות ליישובים השונים, כן, בהתאם לחומרת התחלואה וההתפשטות של המחלה, וזו הנקודת המבחן. ביישובים הערבים ככל הנראה זה יעבוד, תהיה שם שיתוף פעולה והיענות. יש רק תקווה שגם היישובים החרדים, במידה וניפגש שוב באותו מצב, על רקע פתיחת שנת הלימודים, גם שם נראה את ההיענות הזאת מצד היישובים, אוקיי, לפעילות ממוקדת בתוך היישובים. אז רק בוא נבין מה זה אומר כשהוא אומר יש אור ירוק להמשך ההקלות. בעצם דיברו על 9 שלבים, אני מבינה שהורידו את זה ל6, ואז השישה האלה, מה פחות או יותר הערכה? זה ייקח 0.5 שנה, זה ייקח 8 חודשים, זה ייקח 3 חודשים? למעשה בין כל שלב לשלב לפחות יהיו שבועיים עד שנדע אם אפשר להתקדם לשלב השני, ויתכן גם שנלך לאחור בין השלבים השונים. למעשה היום, כל היום יש דיונים מאוד מאוד קדחתניים ומאוד סוערים בין משרד האוצר לבין משרד הבריאות באשר לדרך שבה יפתחו את המסחר כבר בשלב הבא, כאשר במשרד האוצר רוצים לפתוח כמה שיותר את הכלכלה, את החנויות, לאפשר חזרת הקינה יותר של הכלכלה כבר בשלב הזה. במשרד הבריאות טוענים כי הדבר עדיין מוקדם מדי, ולכן לפחות לעת
כעת ההחלטה היא שיביאו את הדברים לקבינט הקורונה שאמור לדון מחר ביום חמישי ולקבוע סופית את המתווה לקראת השחרור ביום ראשון הקרוב, ושם שרי הקבינט יצטרכו להחליט האם לפתוח את המסחר כבר ביום ראשון הקרוב או להמתין עוד קצת לתמונה שתתבהר. אוקיי, אנחנו ראינו שרשויות מקומיות לא חיכו להחלטות של הדרג המדיני וכבר נערכו לפתיחה של בתי הספר, בעיקר בכיתות הנמוכות. מה בעצם מצפים במשרד הבריאות שיעשה ברשויות כדי למנוע הדבקה? כן, למעשה קרה פה מצב אנומלי, כאשר גם אני וגם את, אני מניח, עקבנו בדאגה כל הזמן על הדיווחים לגבי הרשויות שתפסו אומץ ואמרו, אנחנו מסוגלים לאפשר חזרה ללימודים של 5 ימים בשבוע. במשך כל השבוע קיניתי שוב ושוב בעוד עשרות ומאות אולי רשויות שהודיעו שהן חוזרות ללימודים באופן מלא, עד שגם בעיר שלי זכיתי וילדים שלי חוזרים 5 ימים בשבוע, לפחות כיתות א' ד', כך שהיום שר החינוך מגיב לביקורת מצד הורים שברשות שלהם החליטו שהם לא מסוגלים לעמוד בתנאים ובמתווים של הקפסולות, ולכן הוא אומר, חברים, אני מבין שיש ביקורת על כך שא' ד' 3 ימים, וא' ב' 3 ימים, ג' ד' 5 ימים, כולם יהיו 4 ימים באופן אחיד. זו החלטה של שר החינוך גלנט, כאשר זו ההמלצה. זאת אומרת, רשויות שמסוגלות לפתוח 5 ימים את כולם, מוזמנות לעשות כן. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. ומי שעסקו בתקופה האחרונה כדי לפתוח את מערכת החינוך, זה בעיריית ירושלים. חגית משה, סגנית ראש עיריית ירושלים, מחזיקת תיק החינוך בעירייה. שלום לך, ואתם בין הרשויות שפותחות כבר ביום הראשון הקרוב. באיזה מתווה ועד כמה זה דומה למה שיאיר אמר שמצפים שיהיה? אנחנו נפתח בראשון הקרוב 5 ימים בשבוע, 5 שעות לימוד בכל יום לכל המוסדות שלנו. תראי, זה באמת מאוד מאוד מוסדות. לכל המוסדות, לכל הכיתות? לא, א' ד'. רק א' ד'. כן. אנחנו נותנים גם מענה לכיתות היותר גדולות, זאת אומרת, לכיתות היותר גבוהות של A עד י' ב', ששם בעצם אנחנו מאוד מאוד מעודדים את בתי הספר ואת המורים ללמד במרחבים הציבוריים הפתוחים. אז תכף נגיע לזה, בואי נעבור כיתה-כיתה. יאללה. כיתה א' 2 בסדר. כיתות א' עד ד', מה בעצם? א' עד ד' ילמדו ראשון עד חמישי, 5 שעות בשבוע, אנחנו נקצר או נעריך לתלוי, הרי... מערכת הלימודים היא הרבה יותר גדולה, אנחנו נעריך להם, נקצר את יום הלימודים ל5 שעות בכל יום. ואיך הם הולכים ללמוד? הכיתה כולה, מתחלקים לקפסולות, לומדים בחוץ, איך זה יעבוד? ג' ד' בקפסולות, אנחנו מכירים את זה מהמתווה הקודם, אנחנו בעצם נמשיך את זה. כיתות א' ב' ילמדו, תלוי בגודל הכיתה, אבל הם ילמדו בתוך הכיתות שלהם, זה מה שמשרד החינוך, המתווה שמשרד, צריך לזכור דבר אחד, שאנחנו בעצם לא משנים את מתווה משרד הבריאות. הקודם. הקודם. כרגע אנחנו לא יודעים בדיוק הרי מה הנחיות, כיוון שהם רק עכשיו אמרו שיש אור ירוק לזה. יש אור ירוק, וזה בעצם כל מה שמשרד משרד הבריאות ומשרד החינוך בסבב הקודם, וגם כרגע אין הנחיות אחרות, אנחנו בעצם עומדים בכל הקריטריונים. רק שאנחנו לא חושבים שזה נכון, גם להורים, גם לתלמידים, ללמוד בחצי שבוע. זאת אומרת, אנחנו נבוא להורים, וההורה ישלח את הילד בכיתה א' או בכיתה ב' ל3 ימים א' ג', ואז בד' עד סוף שבוע, מה בדיוק יקרה איתו? הוא יחזור להיות בזום, ההורה יצטרך למצוא איזשהו סידור לילד. זה מבחינת ההורים, אני חושב שזה משהו פה שהוא באמת באמת מאוד מאוד בעייתי. פעם אחת. הפעם השנייה היא באמת שילד, בגילאים האלה, צריכים איזשהו רצף, סדר היום מאוד מאוד נורמלי, מה שנקרא, שבהם יודעים שמגיעים לבית הספר כל השבוע, ויש להם איזושהי... עכשיו, יש רשויות שלא הצליחו להתארגן, כי הם אומרים, זה דורש יותר תקציבים ממה שיש לנו, איך אתם הצלחתם? בואי תתני טיפים לרשויות אחרות. להגיד לך שזה קל, זה לא קל. אנחנו באמת עסוקים להביא צוותים, לקחת עזרי הוראה, תומכי הוראה, סייעות, הרבה מאוד עבודה נעשית בתוך בתי הספר בשלב הזה, שזה היעד, אנחנו ביקשנו מהצוותים, מהמנהלים, תשמעי, מדהימים, מנהלי בתי הספר, בואו נזכור כולנו, הם 3 פעמים עשו מערכת שעות השנה. כן. פעם אחת לפני הראשון לספטמבר, במהלך הגל הראשון, ועכשיו הם נדרשים לעשות את זה מחדש, לא פשוט בכלל, אני סומכת עליהם, הם מאוד רוצים ללכת, הם מבינים את האתגר, ואנחנו כולנו ביחד בתוך הסיפור הזה. את יודעת, בגל הראשון, כשפתחו, אחרי שהיה את הסגר, ההדבקה הראשונה הגדולה הייתה במערכת החינוך בירושלים, בערני קסטן.
קבוצה של תלמידים שהדביקו, תלמיד, וזה פשוט נהיה באמת הדבקה המונית, כל אחד הדביק את המשפחות שלו, וזה הפך להיות לגל תחלואה. איך מונים את זה הפעם? תראי, קודם סיפור הגימנסיה עם התלמיד הבודד שהיה חולה, זה היה הגימנסיה, הגימנסיה שלנו, בסוף הסתבר שבעצם ההדבקה הגדולה לא הייתה בתוך בית הספר. בעצם זה המעגל המאוד מצומצם של אותו תלמיד במשפחה, ואחים שלו ובתי הספר, וכולם יצאו לבידודים. לא כולם נדבקו בגלל הגימנסיה, בואו נזכיר. נכון שהגימנסיה זה היה המוקד הראשון במערכת החינוך, שכולנו זוכרים. אני לא יכולה להגיד לך שלא יהיו הדבקות, יהיו הדבקות בבתי הספר, יש הדבקות גם בגנים שפתוחים היום, יש גנים שהם סגורים, כי יש שם הדבקה, או שהגננת חולה יצאה חיובית, או שהסייעת, או שהילדים יצאו חיוביים. אי אפשר לסגור ארומטית ולהגיד, לא תהיו הדבקה. תהיה הדבקה כמו שיש בכל, גם במקומות העבודה, אנשים מדבקים וגם בסופר. אנחנו מאוד מאוד מקפידים על מסכות ועל באמת לעמוד במתווה של משרד הבריאות כדי לצמצם את ההדבקה. אבל להשאיר ילדים בכיתה א', עד כיתה ד', בבית, יש היום ילדים שלא רכשו את הקריאה, הם לא יודעים לקרוא, הם גם לא ידעו לקרוא. עכשיו אני אגיד לך, אנחנו גרים בקיבוץ, ובחוץ הצליחו לעשות ככה באיזושהי התארגנות שהילדים נמצאים בחוץ, לפחות א', נושמים אוויר ולא נמצאים מול המסך כל הזמן, ודבר שני, לומדים דברים אחרים, לא חשבון, אז לומדים על הצטרובלים. אפשר לעשות את זה בכיתות ה' עד ו' או עד ח'? זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות. אנחנו איתרנו, קודם אפשר בתוך חצרות בתי הספר, במרחבים הציבוריים, להביא את כיתות ה' ו' וגם את ז' י' ב' לתוך בית הספר לחצרות. אנחנו כרגע מפנים את בתי הספר גם למרחבים, גם לפארקים הציבוריים, שאנחנו מתאימים אותם למרחבים ציבוריים, כדי שיוכלו להיפגש וללמוד כך או אחרת, במרחב הפתוח. זה נכון נפשית, רגשית לילדים, לכל הגילאים, גם לנוער, גם לנוער בסיכון, דרך אגב, שלומד כל התקופה הזו, תקופת הקורונה, ממש מהגל הראשון, ממשיכים להגיע באחוזים מאוד מאוד גבוהים. כולנו מבינים את האתגר, הוא מאוד מאוד גדול, אבל אנחנו כן מאפשרים, עובדים מאוד קשה כדי לאפשר את זה. טוב, בוא נקווה שהכל יעבור בשלום, ושהפתיחה הזאת תהיה לטובה, לברכה ולבריאות. שרה, אני חייבת להגיד דבר אחד, תתרשי לי. אם את חייבת, את חייבת. אני ממש חייבת. צוותי החינוך והמנהלים של בתי הספר, הם באמת באמת נדרשים להמציא את עצמם מחדש כל פעם. עד שמתחילים לעשות איזשהו מתווה, והם עובדים על זה, הם פשוט צריכים שוב מחדש. והם האלופים, באמת, הם חוד החנית של הסיפור הזה, הם אלופים, ואנחנו צריכים להגיד להם תודה על זה. סגנית ראש עיריית ירושלים חגית משה, תודה רבה לך. תודה לך. תודה. אנחנו עכשיו לקורונה באירופה, התפרצות גל שני, מספר החולים והמונשמים עולה, ואיתנו אלדד בק, שליח ישראל היום בברלין, שלום. ערב טוב, שרה. כבר אנחנו רואים מקומות שבהם יש סגרים? עכשיו מאוד מאוד קשה, ממשיך להיות קשה. אנחנו ממשיכים לרשום גם היום מספרים די משמעותיים, סי של מתים ברוסיה, סי מאוד מאוד גבוה של, מספר מאוד גבוה של מתים באוקראינה, סי של נפטרים בפולין, וזה מהמדינות שהנתונים הם הגיעו עד עכשיו. אנחנו צפויים לקבל נתונים עוד בהמשך היום. אני מזכיר שאתמול נרשם מספר מאוד מאוד גבוה ביותר למעשה, מאז תחילת המגפה, שנפטרים בצרפת, מעל ל-500 איש. וואו. נתוני הנדבקים שוברים שיאים בצורה מאוד מאוד משמעותית. כאן בגרמניה אנחנו הגענו כמעט ל-15,000 מקרי הידבקות חדשים, שזה שיא מאז תחילת המגפה בשנה שעברה, בחורף שנה שעברה. בצ'כיה הקטנה שלצידנו יש אפילו יותר מ-15,000 נדבקים ביממה האחרונה. המצב בפירוש הולך ונעשה יותר קשה, ולנוכח הנתונים המדאיגים הללו, אנחנו רואים גם שממשלת גרמניה היום מחליטה על מה שהם מכנים סגר לייט, החל מיום שני הקרוב, סגירה מוחלטת של מסעדות ושל בתי קפה, מה שלמעשה ימשיך לתפקד בצורה רגילה עדיין זו מערכת החינוך, אבל יש כוונה לצמצם ככל האפשר את המפגשים החברתיים. הערב יש נאום של הנשיא אמנואל מקרון,
בצרפת, שבו הוא אמור להכריז למעשה על סגר כלל ארצי במהלך חודש נובמבר. אני חושב שמה שאנחנו רואים כרגע, יש אגב גם לחץ מאוד גדול על ראש ממשלת בריטניה, בוריס ג'ונסון, גם כן להכריז על סגר כלל ארצי, כי המצב שם כרגע הוא מאוד מאוד שונה ממחוז אחד למחוז שני. כן. אנחנו רואים וגם ניסיון... וגם ספרד, איכשהו... במדריד יש סגר. בהחלט. אנחנו רואים ניסיון, מאמץ מאוד משמעותי להביא לצמצום הנתונים המדאיגים של הימים האחרונים במהלך חודש אוקטובר, סליחה, במהלך חודש נובמבר, כדי שבדצמבר, לקראת חגי סוף השנה, ניתן יהיה לחזור לפעילות כלכלית מסוימת, אבל כמובן, אם המספרים ימשיכו להיות כפי שהם היום, אני רואה את אירופה הולכת ונסגרת גם בחודש דצמבר. כן, אתה יודע, לפני כשבועיים ראש הממשלה נתניהו התבטא ואמר, אנחנו מובילים את המלחמה בקורונה בעולם ולהגו לו מכל כיוון אפשרי. אני מתחילה לחשוב שאולי הוא ידע על מה הוא דיבר כשהוא דיבר על ההתמודדות שלנו מול גל שני. לסיום אני רוצה לשאול אותך על החוויה שלך האישית, כשמסתובבים בחוץ יש איזושהי תחושה של כמו הגל הראשון, איזושהי בעלה והתכנסות ו... לא יוצאים החוצה? יש באופן משמעותי הבדל מאשר התחושה שהייתה כאן בגל הראשון. המספרים הם כל כך משמעותיים שתביאים בברלין ביממה האחרונה 1,000 נדבקים. וואו. מספרים מאוד מאוד משמעותיים. Mm-hmm. אנשים פשוט מפחדים, מתחילים לפחד לצאת החוצה. את רואה שיש מעט יותר, פחות ופחות אנשים שמגיעים למסעדות ולבתי קפה. יש כמובן טרוניה של לא מעט אנשים מהגבלות, אבל באופן כללי אני חושב שיש הבנה שאנחנו נמצאים באמת בתחילתה, אני מגיש בתחילתה של תקופה מאוד מאוד קשה, שתהיה בהרבה יותר קשה מהגל הראשון. נקווה שלא יהיה כך, ובריאות טובה לכל דרי עולם. תודה רבה לך, אלדד בק. ערב טוב. ערב טוב. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד נהיה עם הבחירות בארצות הברית, כבר חוזרים. אנחנו עכשיו לבחירות בארצות הברית בעוד שבוע. הבחירות שם ביידן מוביל בחלק מהסקרים, אבל כמו שלמדנו, זה לא תמיד מנבא את מה שקורה בבחירות עצמן. הוא מצטרף אלינו עכשיו. יורם אטינגר, מומחה לענייני ארצות הברית והמזרח התיכון, לשעבר שגריר בוושינגטון ובטקסס, היית גם? יפה. מה שומך? ברוך השם, תודה רבה. אתה בציפייה דרוכה, זה די מרתק מה שקורה שם. זה מעבר למרתק, לדעתי אלו בחירות שלא היו כמותן בארצות הברית, אולי בכלל, אבל אין ספק שאלו מהקריטיות ביותר שהיו אי פעם לקביעת עתידה של ארצות הברית, כמעט הייתי אומר לשבט או לחסד, וכנ"ל השפעה על יציבותו או אי שפיותו של העולם, כולל המזרח התיכון, וכולל כמובן... וואו, אתה פתחת עכשיו עם המשפטים האלה, זה הקדמה לשיחה של שעה, אנחנו ננסה לעשות את זה בזמן הקצוב שיש לנו, אז לפני שנדבר על ההשפעות על ישראל, למה זה כל כך ישפיע על ארצות הברית לשבט או לחסד עם טראמפ יהיה או עם ביידן? אנחנו רואים פה למעשה תוצר לוואי של שינויים דמוגרפיים דרמטיים של השנים האחרונות בארצות הברית, שמשנים לחלוטין את המרחב החברתי ולכן הפוליטי הרעיוני של ארצות הברית. הייתי אומר שהשורה התחתונה היא שקיים פה למעשה ניתוק הולך וגובר מהשורשים התרבותיים ההיסטוריים של ארצות הברית, שזה כולל בין היתר השפעה של התנ"ך על עיצוב החוקה האמריקאית, זכויות האדם בארצות הברית, השיטה הפוליטית האמריקאית, זה כולל השפעה על רמת הפטריוטיות אבל האמריקאית. אבל מי הם הקבוצות שנקראות מאותם שורשים? מדובר פה על שינויים דמוגרפיים כתוצאה מהגירה מסיבית של הרבה מיליונים, חלק גדול או חלק לא קטן, מהגרים בלתי חוקיים שהשתלבו בחברה האמריקאית, והם לא באים מבית הספר, בית האסכולה של ג'ורג' וושינגטון. וזה משחק לטובת מי? זה משחק
לטובת הדמוקרטים בשלב זה, משום שהדמוקרטים הם אלו המובילים את שילוב המאגרים הבלתי חוקיים במכלול החברה האמריקאית והמצביעים האמריקאית, אבל אולי חשוב לנו, ככל שהניתוק גובר מהשורשים של ההיסטוריה והתרבות האמריקאית, כך גם למעשה הולכת ונחלשת הזיקה המחויבות לישראל גם. הזיקה לתנך ולמחויבות היהודית. מה זה זיקה לתנך? במרכז אולם בית הנבחרים האמריקאית, פסל של משה רבנו מסתכל על היושב ראש. בבית המשפט העליון האמריקאי, 6-7 פסלים, חריטות של לוחות הברית ומשה רבנו, שזה מסמל את הזיקה לשורשים האמריקאים, וזה גם מביא עד היום לקשר מאוד מיוחד של רוב החברה האמריקאית למדינה היהודית. אתה יודע, ראיתי איזשהו סקר שהתפרסם השבוע, נדמה לי שקרן רודרמן פרסמה אותו, נתנה לו הד לפחות, שמעל ל-60% מהנוער בארצות הברית לא ידע בכלל שהייתה שואה, למשל. זה מתחבר למה שאתה אומר. זה מתחבר להרבה דברים שהבסיס הוא שוב ניתוק בין היתר מפטריוטיות, מההיסטוריה בכלל, היסטוריה אמריקאית בפרט, מהנאמנות לדגל האמריקאי בין היתר, חלק מאוד מכובד מהמורשת התרבותית האמריקאית, זו האמרה באנגלית, In God We Trust. אבל ביידן הוא לא כזה שמנותק, הוא פשוט כל הרוח הדמוקרטית שדוחפת אותו, אולי אלה הקבוצות המנותקות, כמו שאתה אומר. ביידן היום מוקף ביועצים, שאין ספק שהנטייה שלהם היא להתרחק מאותה מורשת. מעניין. אבל חשוב לא פחות, ביידן הוא חלק מהמפלגה הדמוקרטית, שם יש בהחלט התחזקות של האגף שנקרא בשם מאוד מניח את הדעת הדמוקרטים הפרוגרסיביים, שזה כיסוי לדמוקרטים מאוד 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 רדיקליים. כן, טוב, אז אני כבר יכולה לדמיין מה ההשלכות על יחסי ארצות הברית וישראל, כפי שאתה מצייר את זה, אבל דווקא מעניין אותי להתמקד בארצות הברית. נניח שביידן נבחר, באיזה אופן זה משנה את ארצות הברית? אנחנו מדברים על ארצות הברית ויחסה למשל לאייתולות באיראן. אובמה, ביידן חיבקו את האייתולות, העניקו להם $150 מיליארד בהסכם הגרעין מ-2015, ראו אותם כשותף למסע ומתן מדיני וביטחוני וכלכלי. טראמפ לעומת זה מיום א' ודי. מטיל לחץ צבאי ופיננסי על האייתולות, אותו דבר לגבי האחים המוסלמים, שהם ארגון הטרור האיסלאמי הגדול. אנחנו זוכרים שהדבר הראשון שאובמה עשה כשהוא הגיע למזרח התיכון, זה ללכת לאוניברסיטה בקהיר ולהגיד כמה הם מסכנים, ועכשיו הוא יהיה האבא שלהם הגדול. נכון. הוא גם קיבל פרס נובל. אבל אותו דבר גם כן, אותו דבר, ההתנהלות של ביידן כסגנו של אובמה ביחס לטרור האיסלאמי. מדובר פה על התעלמות מחומרת האיום, ולא רק זה, אלא איסור מוחלט בזמן אובמה ביידן על השימוש במונח טרור איסלאמי במסמכים של רשויות השלטון או התבטאויות של רשויות השלטון. וכאשר הטרור האיסלאמי חיסל 13 חיילים אמריקאים בבסיס צבאי פורט הוד במדינת טקסס, התגובה של אובמה ביידן הייתה, פה הייתה אלימות במקומות עבודה. כלומר, אקורבטיקה מילולית, כדי שלא לומר חס וחלילה טרור איסלאמי. אין ספק שזו התנהלות שתהווה, אם הוא ייבחר, רוח גבית גם לאייתולות, גם לטרור האיסלאמי, ורוח נגדית לכל מדינה ערבית מתונה ולישראל. וכמובן שזה פשוט כיוון אחר לחלוטין ממה שהולך עכשיו, והניסיונות גם להגיע להישגים מהירים עד הבחירות, ושנוכל לעשות כמה שיותר הסכמים עם מדינות ערב המתונות. עכשיו אנחנו אמרתי בתחילת הדברים שהסקרים
נראה כאילו בחלק מהמקומות ביידן מוביל. בכל זאת למדנו שגם על הסקרים כאן בארץ וגם על הסקרים בארצות הברית לא תמיד צריך לסמוך. איך אתה רואה את זה? הייתי אומר במיוחד בארצות הברית, ושוב זה חוזר לדמוגרפיה. בארצות הברית בשנים האחרונות, בנוסף להגירה לתוך ארצות הברית, יש הגירה פנימית ממדינות למדינות, עקב רמת מיסים במדינות שונות, עקב רמת רגולציה במדינות שונות, ולכן מדינות שנתפסו כרפובליקניות פתאום מתחילות להיראות על כף המוזניים, וכנה לגבי מדינות דמוקרטיות שעקב ההגירה גם שם חלים שינויים. מעבר לכך, יש פה את הגורם שנקרא ההיספני, המהגרים ממקסיקו ומדינות לטיניות, שנתפסים כגורם שהוא דמוקרטי. אבל יש, בסופו של דבר הם אוהבים את טראמפ. אני, כשאני הסתובבתי בארצות הברית, פגשתי המון, מה שנקרא, היספנים, שחושבים שטראמפ הוא זה שאומר ישר ולעניין מה שצריך, למרות שהם כאילו לא נתמכים בלשון המעטה מהדרך ניהול שלו, כן, והמדיניות שלו אל מול המאגרים הבלתי חוקיים, אבל בכל זאת איזושהי... יש אצל ההיספנים התלבטויות, משום שדור ההורים ולעיתים הסבא והסבתא היו דמוקרטים ולא קל להינתק מהשורשים. אבל ההיספנים מתנגדים להפלות, מפלגה דמוקרטית צועדת בראש התומכי ההפלות. ההיספנים ידועים כתומכים בביטחון לאומי, גיוס לצבא, הדמוקרטים מקצצים בתקציבי הביטחון. דבר דומה גם לגבי האוכלוסייה הקתולית, כ-20% מהאמריקאים הם קתולים. רק בימים האחרונים הנשיא טראמפ מינה שופטת קתולית לבית המשפט העליון. נחכה ונראה איך זה ישפיע על הצבעה הקתולית, ושוב, הקתולים מתנגדים להפלות, הדמוקרטים תומכים להפלות, והגורם האחרון שאני אזכיר הוא הנושא של הבוחר שאינו סס להזדהות. יש מגמה במיוחד בערים הגדולות למצביעים מהמרכז וימינה, לא להודות שהם מצביעים. מדוע? כי יש כל מיני סנקציות חברתיות ועסקיות, ולכן קשה לדעת עד רגע... אתה יכול לעשות השוואה בין מה שקורה שם למה שקורה כאן? יש השוואות מאוד מאוד גדולות, וזה חוזר שוב לאופייה של החברה. החברה האמריקאית במידה רבה עוצבה על ידי השורשים שלנו, ובין היתר גם מדובר על הפוליטיקה האמריקאית, ההתייחסות... והסיקור התקשורתי על מה שקורה שם, והתקשורת שנמצאת במקומות מאוד מאוד מסוימים, ומובילה למקומות מסוימים. אנחנו רואים את זה בארץ, הדיווחים במה שנקרא התקשורת העילית בישראל, שלושת ערוצי הטלוויזיה. לא, התקשורת העילית בישראל זה ערוץ 20. אמרתי לכאורה. לכאורה, בדיוק. לכן אמרתי לכאורה. הם מהדהדים את הניו יורק טיימס וה-CNN, שפעם היו המובילים בתקשורת. הניו יורק טיימס מזמן לא מוביל בעיתונות היומית האמריקאית, הוא היום מקום 9-10 פחות או יותר. ה-CNN היום זה משהו כמו חמישית מאחוזי הצפייה של פאקס, אבל התקשורת בישראל, התקשורת המובילה לכאורה, היא מהדהדת אותם, ולכן יש פה שידורים שהם מאוד מאוד אנטי-טראמפ ופרו-ביידן, ומתעלמים מכך. שטראמפ הוא הנשיא הראשון והיחיד לפי שעה שמעולם לא לחץ על ישראל. כל הקודמים לו, כן. לחצו על ישראל. ראינו גם לאיזה הישגים הוא הוביל ואיזה חתימות עשינו על מדשאות הבית הלבן. והצופים החכמים שלנו של ערוץ 20 יודעים למה לצפות בנו. יורם אטינגר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה היה לעונג כרגיל. אנחנו עכשיו, זה לגמרי באותו עניין, הסכם מדעי טכנולוגי היסטורי ראשון בין ישראל לארצות הברית נחתם היום, ואיתנו מנכ"לית משרד המדע והטכנולוגיה שיילי שפיגלמן, שלום לך. שלום, מה שלומך? אני טוב. בסדר, ערב טוב. אז קודם כל בואי תגידי למה ההסכם הזה הוא היסטורי.
תראי, השיתוף פעולה בין ישראל וארצות הברית הוא מאוד חזק, ואין צורך להרחיב עליו, גם הדובר הקודם הרחיב, בוודאי הוא מאוד מאוד חזק, גם בעולמות של טכנולוגיה ומדע, ארצות הברית היא מעצמה טכנולוגית, אבל גם ישראל באופן יחסי לגודלה היא מעצמה טכנולוגית ומדעית, ויש שיתופי פעולה רבים. אבל מעולם לא נחתם הסכם שיתוף פעולה, מן הסכם מסגרת, אנחנו קוראים לזה הסכם סמיכה בלנקט, שמאפשר שיתופי פעולה, והוא לא נחתם, והיום לראשונה אנחנו חותמים שר המדע והטכנולוגיה יזהר שי ושגריר האמריקאי דיוויד פרידמן חותמים על הסכם שיתוף פעולה מדעי-טכנולוגי בין שתי המדינות ש... מה זה אומר בפועל? ימנף בצורה טובה זה יותר. זה נשמע לנו כותרת יפה, אבל אנחנו פשוטי העם לא מבינים מה זה אומר. תראי, אני אגיד לך מה זה אומר. זה אומר שהרבה דברים, כשעושים הסכם שיתוף פעולה מדעי-טכנולוגי, או רוצים לייצר שיתופי פעולה בין חוקרים ישראלים לחוקרים אמריקאים, בין יזמים ישראלים ליזמים אמריקאים, בין חברות ישראליות, בין מוסדות מחקר, יש כל מיני דברים שצריכים להסדיר אותם. נושאים של זכויות יוצרים, נושאים של שיפוט, כל מיני נושאים שצריכים להסדיר. רגע, שנייה, כאן אני אגיד. ההסדר, בעצם ההסכם הזה מסדיר את כל שיתופי הפעולה, ובעצם עכשיו הרבה יותר קל לחוקרים, לחברות, ליזמות, ליזמים לשתף פעולה, כי כבר כל הדברים שצריכים להסדיר מוסדרים תחת הסמיכה של ההסכם הזה, בעצם ברגע שחוקר ישראלי רוצה לעשות שיתוף פעולה עם חוקר אמריקאי או חברה, בעצם הוא יכולה לחנות תחת ההסכם הזה, וזה מאפשר בצורה הרבה יותר קלה ונגישה לעשות שיתופי פעולה, ואנחנו מקווים שיעודד גם... עוד הרבה יותר שיתופי פעולה. תחת ההסכם הזה אין כסף. כבר היום יש 3 קרנות אמריקאיות ישראליות משמעותיות, שגם עליהן אפשר להחליף מילה. קרן ה-BSF שמתעסקת בנושאים של מדעים, קרן ה-BIRD שמתעסקת בנושאים של התעשייה, וקרן ה-BARD שמתעסקת בנושאי חקלאות. ואני מבינה ששלושת הקרנות האלה שהיה להם סעיף שקבע שמחקר ביהודה ושומרון יוחרג, זה בוטל, נכון? לא רק ביהודה ושומרון, גם ברמת הגולן, כן. בעצם היו זה 3 קרנות שהוקמו בשנות ה-70, בין 74 ל-77, שיש בהם מאות מיליוני דולרים, ובמשך השנים השקיעו מאות מיליונים, אם לא מיליארדים של דולרים בתעשייה, במחקר מדעי ובחקלאות, ומכון היה בהם סעיפים טריטוריאליים שנקבעו עוד בשנות ה-70, שבעצם לא אפשרו לחוקרים ולחברות מחוץ לגבולות או מעבר לקו הירוק להגיש בקשות, ועכשיו נחתם תיקון להקרנות האלה על ידי ראש הממשלה ושגריר ארצות הברית בישראל, שבעצם מוריד את הסעיף הטריטוריאלי ומאפשר אגב, עכשיו... אגב, השר יזהר שי, לא דיברתי איתו, סתם מעניין אותי מה הוא חשב על זה, כלומר, הוא מברך על כך שחוקרים גם ביהודה ושומרון וגם ברמת הגולן יוכלו לשתף פעולה? בהחלט. אנחנו מעודדים מחקר ויזמות בכל מקום, ובהחלט אם אפשר לעודד עוד מרכזי מחקר, לנו לדוגמה למשרד המדע יש מרכז מו"פ אזורי גם ברמת הגולן וגם באריאל, יש אוניברסיטת אריאל, ובהחלט אין סיבה שחוקרים טובים ומוכשרים משם לא יגישו ויקבלו תקציבים. כן, שמעתי שהשר שי אמר במעמד החתימה שהיחסים המיוחדים בין ישראל לארצות הברית קיבלו היום חיזוק משמעותי, אז אולי בכל זאת נתניהו יודע קצת מה שהוא עושה. אני לא אכנס לפוליטיקה, אני חושבת שזה יום מאוד מרגש, חתימה על הסכמים, הסכם מאוד משמעותי, עבדו עליו הרבה זמן, עבדו עליו בשנתיים האחרונות, במשרד המדע והטכנולוגיה, גם השר הקודם עסק בזה, זה נושא שמאוד היה חשוב למשרד שלנו ולמשטר בארצות הברית לחתום על זה, אני מאוד שמחה שחתמו על זה היום, אני מאוד מברכת על כך. יפה, אני בטוחה גם שחברות פנו אליכם כבר כדי... להבין יותר, לשמוע יותר, שתסייעו להם בשיתופי פעולה, שזה הדבר המרכזי. נכון, חברות, מוסדות מחקר, חוקרים, זה באמת מאוד מאוד, היזמים, זה לא רק חברות, במגוון תחומים, וישראל מאוד מאוד חזקה בעולמות האלה, וארצות הברית היא שוק ענק עבורנו, ועבור השוק הישראלי והחוקרים הישראלים, וככל שאפשר לחזק יותר שיתופי הפעולה, זה טוב לכולם, בהחלט. טוב למשק הישראלי וטוב לכולם, אנחנו מאוד בעד. בהחלט, שיילי שפיגלמן, מנכלית משרד המדע והטכנולוגיה, תודה רבה שהיית איתנו ואכן ברכות. תודה רבה וערב נעים לכולם. ערב טוב, אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים.
אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי הסיפור שנחשף אתמול בסיפור המרכזי, הפגנות הסתה בעד טרור בחיפה, שמאושרות על ידי המשטרה, רון קרמן, אביה של טל, השם יקום דמה, שנרצחה בפיגוע בחיפה ב-2003, מצטרף אלינו. שלום רון. שלום, ערב טוב. אז אתה יודע מה, עוד לפני שאנחנו נדבר, בוא נראה לצופים מה היה שם שלשום בלילה, הנה. טוב, זה פשוט מזעזע, אינתיפאדה, חמאס, פעולות התאבדות, נשק, כל הדברים האלה במרכז חיפה. רון, תגיד לי מה אתה מרגיש עם זה, מה אתה חושב? טוב, אני לשמחתי לא הייתי שם, ונחשפתי לזה רק כאשר אתם פניתם אליי. כפי שאפשר לראות כאן, מדובר בקומץ אנשים, אני חושב 20-30 איש, אבל זה לא מוריד מהחומרה של הצעקות שניצקו שם. אני בהתחלה הבנתי שהיה בכלל ההפגנה, הם מחו נגד זה שישראל עצרה אסיר מנהלי, והוא החליט לצאת לשביתת רעב, וזה מה שעשה את ה... עכשיו, כדאי להזכיר לשופטים, לצופים, שהאסיר המנהלי הזה הוא אסיר ביטחוני. נעשה כל ההליך החוקי כדי לעצור אותו. כפי שציינת, אני אב שקול, טל שלי נהרגה בפיגוע קו 37, ובאותו אוטובוס גם נרצחה תושבת מוסלמית, כך ש... יכול מאוד להיות שאלה שצעקו שם בזכות אותו מעצר מנהלי, חייהם ניצלו. פה אולי כדאי גם להעיר את הנקודה, שאני חושב שבתי המשפט גם צריכים להתגייס כחלק מהמאבק בטרור. אנחנו רואים, בייחוד בימים האחרונים, עתירות לבגץ, ביניהם גם אותו מחבל שהיה אחראי לרצח של הבת שלי, לקבל זכויות, הוא עוד שנתיים לצערי עומד להשתחרר, ובית המשפט לא נרתם להילחם בטרור, זה כאילו שהוא בקפסולה אחרת. כן, אנחנו רואים, זה אי רתמות של בית המשפט, זה אי רתמות של המשטרה, אנחנו רואים פה פשוט הפקרות, כאילו מדינת ישראל ויתרה על הריבונות, כלומר, אנחנו רואים, הפגנה היא אמנם לא אלימה, אבל ההסתה לטרור, היא ללא ספק עילה למעצר של כל האנשים שהיו שם. לא נותר לי אלא להסכים איתך, ואני מאוד אני מניח שכאשר ביקשו את הרישיון להפגנה, אף אחד לא אמר שזה מה שיהיה. כן. על המטרה היום מאוד קל להרים בכל מיני תחבולות, אנחנו רואים את זה גם בדברים אחרים. כן, וגם יכול להיות ששוטרים שעומדים במקום לא בדיוק יודעים, מה נאמר, ולא, גם אם הם לא הבינו ערבית באותו רגע, אבל מאחר וכבר פרסמנו את התמונות הללו וכבר רואים מי הם האנשים, נדמה לי שהמשטרה יכולה להגיע אליהם. ללא כל ספק, וזה אולי גם המקום, לקרוא מכאן למשטרה לפעול. דבר נוסף שאני רוצה להגיד זה שבכל פעם שאני רואה את הדגל הזה מונף פה בחיפה, זה מזעזע אותי. נכון, אנחנו רק נזכיר שעל פי החוק, כן? אנחנו אמנם כבר התרגלנו לזה וראינו את זה גם באמצע תל אביב ועכשיו גם בחיפה, אבל על פי החוק אסור להניף את דגל אש"ף. יפה, אז שוב, לא יודע מה הייתה המטרה, אם המטרה הייתה בנושא האסיר המנהלי הזה, זה סיפור אחר. מה שכאן אנחנו רואים זה באמת עניין להסתה, ובאמת כאן המקום לצאת ולקרוא, למרות שהמשטרה ידיים עמוסות, בתי המשפט גם שירתמו, ושבאמת יעשו סדר, ואנחנו אמנם בעידן של שלום, אבל אנחנו רואים בדיוק עם מי אנחנו יושבים. שוב, אני בא ומציין שאני שמח שההפגנה הזאת היה כמה עשרות בודדות, אבל כן, אסור לעבור על כך בשתיקה, גם לא בשם חופש הביטוי, שכאן אנחנו לצערי רואים את חופש השיסוי. לחלוטין. אתה...
יפה אומר שהיו שם מעטים, אני לא ראיתי גינויים, גם לא של המנהיגים של, של, של הציבור הערבי, שיכלו גם הם להתנער מזה ולומר שהם נגד חמאס ונגד פעולות התאבדות ונגד לכבוש את הבתים עם נשק, שזה הדברים שהם אמרו. אז גם אם מדובר בקומץ, הרי שהחוסר ההתנערות של ההנהגה היא כמובן מדהיגה מאוד. רון, אמרת קודם שבעוד שנתיים המחבל שסייע ברצח של הבת שלך צפוי להשתחרר. מה זה עושה לך? תראי, אני עדיין, אנחנו נאבקים כבר מעל 11 שנה, הגענו גם לבגץ, השבוע היה גם כן איזשהו דיון בנושא שאנחנו נלחמים שאותו סייען וכל מחבל אחר לא יוכל קודם כל לשוב לאותה עיר, לחיפה. אנחנו גם הצלחנו סוף סוף לאחר כמה שנים בהצעת בית המשפט שהחזיר את החוק אל הכנסת, הכנסת תקנה את החוק, החזירה אותו לבגץ, והשבוע בגץ אמור היה לדון בנושא האם יש את הזכות להשאיר בן אדם ללא תושבות ואזרחות. אני לא אתפלפל פה בניסוחים כן. משפטיים, אבל לצערי כרגע גם אם לבן אדם אין תושבות, וזה מה שאנחנו רצינו וזה מה שהשר דרי באמת המליץ, היה תחכום משפטים, וכרגע הוא תחת סעיף 5א, שלמעשה לא משנה דה פקטו את הדבר הזה. כרגע אני מבין שמתגלגלת איזו הצעה מאוד הגיונית, שתושבי ישראל או אזרחי ישראל שהיו שותפים לטרור, כאשר ישוחררו, לא ישחררו בכלל לישראל, אלא יוחזרו ישר מתבקש לפחות את זה, שלא תיאלץ חס וחלילה לפגוש בו ברחוב במקרה, זה דבר בלתי מתקבל על הדעת. רון, אני רוצה להקריא את תגובת משטרת ישראל. הם אמרו שבמסגרת הערכות המשטרה לשמירת הסדר הציבורי מתבצע תיעוד וטיפול בהפרות חוק וסדר. במחאות שנעצרו בשבועות האחרונים כבר עצרה המשטרה חשוד בהסתה, והחקירה בעניינו עודנה מתנהלת בימים אלו. נמשיך לפעול נגד מסיתים לאלימות. בואו נקווה, אנחנו כמובן כאן בערוץ 20 נמשיך לעקוב ונקווה שכל המעורבים במפגן המביש הזה והחמור ביותר באמצע חיפה יובאו לדין. רון קרמן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם, שנהיה בריאים. ערב טוב, שנהיה בריאים, אמן, ושלום לברוך ידיד, כתבנו לענייני ערבים. הוא מדבר על הסיר המנהלי ועל זה שאנחנו רואים ערביי ישראל שתומכים בחמאס. אבל בואו נעבור למה שקורה בפתח ביהודה ושומרון. עימותים אלימים בתוך הפתח? כן. אתמול פושטים למעלה מ-100 שוטרים ממנגנוני הביטחון הפלסטינים, המנגנונים של אבו מאזן, על מחנה הפליטים אל אמארי שנמצא ליד רמאללה. ובין השאר הם עוצרים רבים מפעיליו של מוחמד דחלן. ממילא הפשיטה הזאת באה משום שאנשיו של דחלן ערכו קודם כנס מחאה על גל המעצרים שעליו דיווחנו לפני שבועיים. כל המעצרים, צריך להגיד, הם בהוראת אבו מאזן ומכוונים כדי להצר את צעדיו של סנון נפשו לפתח מוחמד דחלן. במהלך האירועים אתמול נכנסים אנשי הביטחון הפלסטינים למספר עמותות שמנהל אותם מוחמד דחלן, והם מהווים את מקור הכוח שלו. הם מחרימים מחשבים, ציוד, טלפונים סלולריים ועוד, והם בין השאר גם עוצרים את בני המשפחה של... עכשיו, הם צריכים איזשהו תירוץ, אתה יודע, במשטרה של מדינה נורמלית, אתה צריך איזה צו בית משפט, עשית וכך, ככה וככה, או סיבה, איזושהי עילה, או ששם זה פשוט הצבנת אותנו דחלן בו לקלבוש. אז אתמול נכנסו במה שמוגדר פעילות לשמירת הסדר, משום שהרשות הפלסטינית, גם החמאס ברצועת עזה, הם לא מאשרים את כל האירועים המכונים אירועים פוליטיים. צריך לומר שדווקא על השב של דחלן מתייחסים לזה, עד אשר הופסק התאום הביטחוני, בין השאר הרשות השתמשה באצטלה של תאום ביטחוני גם כדי לדכא את אנשיו של דחלן. היום בבוקר האתר של מוחמד דחלן, יש לו אתר תקשורת, נקרא הקפיה. אנשי דחלן שם יוצאים בביקורת חריפה, בוטה מאוד נגד אבו מאזן.
אבל צריך לומר שהאירוע הזה הוא כמו גחלים לוחשות. זו אחת הבעיות הכבדות ביותר שאיתה מתמודדת הרשות הפלסטינית. עכשיו רק כדי שאני אבין מה הכוח של דחלן, נניח, כן? רק כדי שנבין. אם היום יש בחירות בין דחלן לאבו מאזן, מה יחסי הכוחות? שאלה מצוינת. דחלן הוא אחד השחקנים לצד מרואן ברגותי, לצד ג'יבריל רג'וב, אלא שבשנים האחרונות ניתן לראות, אני אתמול נועדתי עם שניים מאנשיו של דחלן במזרח ירושלים, ובשנים האחרונות ניתן לראות שיתוף פעולה פוליטי בין מחנה מרואן ברגותי, שגם הוא מקופח על ידי אבו מאזן, לבין מחנהו של מוחמד דחלן. לא בכדי ג'יבריל רג'וב, עוד יריב פוליטי לשניים האלה, גם במגעים שלו כעת לאחדות עם החמאס, אחד הדברים שהוא תובע מהחמאס, זה להצר את צעדיו של דחלן ברצועת עזה. זה אומרת שיש פה ערב רב של גופים, של קבוצות, של סיעות פתח שנאבקות זו בזו, מה שמעיד על היציבות של הרשות הפלסטינית, בטח אם היא תלך לבחירות בקרוב. מה שמעיד על אי-היציבות בעצם. חד משמעית, על מידת אי-היציבות. אנחנו יכולים לאחל בהצלחה לכל הצדדים כנהוג, אני רק אזכיר שבבחירות בינואר 2006, רבים מהציבור הפלסטיני, והדבר מנותח ברמת הנתונים של ועדת הבחירות הפלסטינית, רבים הצביעו הצבעת מחאה נגד הפתח, ולכן החמאס זכתה לרוב. צריך לומר שהשנאה למוחמד דחלן עלתה בתקופה האחרונה, גם בגלל הסכם השלום עם האמירויות, הרי דחלן יושב שם, גם בגלל טעות בפרסום, דברים שלא אמר השגריר פרידמן, אבל יוחסו לו בטעות בתקשורת בישראל, כאילו אמר פרידמן, אנחנו רוצים את דחלן ולסלק את אבו מאזן, הוא לא אמר, אבל זה יציד גל. ואתמול כאשר אני יושב עם אנשיו של דחלן, אחד מהם נועד לפני מספר ימים במוקטעה, במוקטעה משוכנעים לחלוטין שדחלן רוקם מזימה מואמרה כדי להפיל את אבו מאזן. יש אנשים שברמה למתחסים לזה כאילו אובססיה. אבל זאת מזימה נסתרת או שהוא על השולחן מאתגר את אבו מאזן? דחלן, כאשר הוא מתייחס לעניינים האלה, הוא כמובן מזים את השמועות. הוא עוד לא הודיע לגבי הבחירות הקרובות אם הוא כן יתמודד או לא. אנשים מדבררים אותו. דחלן רואה בעצמו כבשר מבשרה של פתח. אבו מאזן הרי זרק אותו בבושת פנים, אנשי עסקים שקשורים אליו, רק באחרונה זומנו אנשי עסקים מירושלים, גם על ידי ג'יבריל רג'וב אני אומר, גם על ידי המודיעין הפלסטיני ברמאללה, כדי למנוע את הפעילות התרבותית, חינוכית, כלכלית, של דחלן בכסף אמירתי בירושלים. עכשיו בלי לדברים של פרידמן ואנחנו לא, לישראל דחלן עדיף? מאבו מאזן? קודם כל נגדיר מי זו ישראל, ושתיים, צריך להגדיר מהו הקו המדיני הפוליטי של דחלן. אני רק אומר, דחלן מכחיש את תמיכתו בהסכמי אברהם, ברשות הפלסטיני מייחסים לו תמיכה רבתי, אפילו אמר ג'יבריל רג'וב באחרונה שדחלן רקם את המזימה הזו, אבל אני מזכיר שדחלן הוא אחד מראשי הפתח, יש לו עבר לאומני, נידאלי בלשון הרחוב הפלסטיני. כלומר מה זה נידאלי? נידאל זה מאבק. בלשוננו יש לו רקורד צבאי. דחלן לא גדל בבתי מרקחת, הוא גדל, הוא היה בפתח, הוא היה אחד המפקדים ברצועת עזה. הוא אחראי על אי אלו... בוודאי. בוודאי. עכשיו אני מבינה שלא רק אבו מאזן נלחם בו, גם בטורקיה חוששים מההתחזקות שלו. ארדואן מאשים את דחלן מאז ניסיון הנפל למהפכה בטורקיה. ארדואן מאשים את דחלן כמי שהנדס את הניסיונות האלה. והנה לפני מספר ימים נעצר אחמד אל אסטל, יושב כבר 7 שנים באיסטנבול, הוא נעצר כעת כמי שכביכול מרגל לטובת האמירויות ודחלן, כמי שניסה להסתנן לאגודות... האמירויות ודחלן? מה, שמים את זה ממש באותו סל? כן. בתקשורת בטורקיה אפשר לראות גם ברצועת עזה, האיש הזה אל אסטל מואשם כמי שניסה לחדור לאחים המוסלמים בטורקיה כדי לדווח לאמירויות. אנחנו מכירים את עורך הדין של העצור של אל אסטל, משפחתו אומרת שהוא נחטף, וזאת האשמה נגדו כמי שריגל לטובת האמירויות. אני אומר שיש שיתוף פעולה גם בין הרשות לבין ארדואן, בכל מה שקשור בהצהרת צעדיו של דחלן, כאשר ארדואן פנה לאינטרפול כדי להסגיר את דחלן, המודיעין הפלסטיני של אבו מאזן סייע במסמכים ובמידע. מעניין, ואנחנו רואים בכלל שיתוף פעולה בין הרשות לטורקיה, גם בהתבססות במזרח ירושלים, כמו ש... למדנו ממך, נכון. הרחוב הפלסטיני
אתה אומר, יש כעס כלפי דחלן מצד אחד, מצד שני יש מיעוס מאבו מאזן, אז איפה הוא נמצא? בסקרים האחרונים, עיקר הביקורת הופנתה לאבו מאזן, אני מזכיר, 80% אמרו שהוא מושחת, 62% קראו לו ללכת, הניה קיבל 52% תמיכה, אבו מאזן הסתפק ב-39% בלבד, בחלקים גדולים ברחוב הפלסטיני, בטח במזרח ירושלים, בטח במחנות הפליטים, דחלן כמו מרואן ברגותי נחשבים לתקווה לדבר הבא. מרואן ברגותי זוכה לאהדה משום שהוא מעולם לא היה איש הרשות הפלסטינית, ולכן לא הוכתם בכתם השחיתות. אולי בסוף נצליח, הם יצליחו להגיע להבנה שהם צריכים לפעול לא כישות מדינה, מדינית אחת, אלא כאמירויות, כמו שמוטי קידר, דוקטור מוטי קידר. בינתיים הם סיעות נפרדות, כן. אפילו בתוך הפתח. תודה רבה, בבקשה. ברוך ידיד, תודה. אנחנו לסיום מזג האוויר, נחום מליק חזאי מטאוטק, שלום. שלום, ערב טוב. נו, מה צפוי לנו בקרוב? זה נדמה כאילו אנחנו אמצע אוגוסט. כן, זה צודקת לגמרי, אנחנו מרגישים שהקיץ לא מסתיים. בהחלט תקופה חמה עוברת אלינו, המשך של ספטמבר, אוקטובר גם היה חם, ולכן אנחנו מצפים גם בימים הקרובים למזג אוויר שיוסיף להיות חם מהרגיל לעונה. אנחנו לא רואים שינוי עדיין בימים הקרובים, אבל כנראה סוף סוף אנחנו נתחיל לראות שינוי בסוף השבוע ובשבוע הבא. כלומר, מה? עד כדי גשם אפילו? היורה יכול להגיע? בהחלט, כן, כן. בשבת כבר תתחיל איזושהי ירידה קלה בטמפרטורות, העננים יתרבו, יהיו כבר הרבה יותר עננים בשמיים, וביום ראשון כבר כנראה נתחיל להיכנס לשינוי שהתבטא בהרבה עננים, ולקראת שעות אחר הצהריים, ערב של יום ראשון, יתחילו לרדת גשמים באזורים שונים בארץ, וכנראה גם ביום שני צפויים לרדת גשמים, וגם הטמפרטורות ירדו, כך שבשבוע הבא כבר סוף סוף אנחנו נתחיל להרגיש כמו שצריך את הסתיו, התקליט יתחלף כמו שאומרים, כן. וכנראה אנחנו צריכים עוד להמשיך לעקוב אחרי זה, אבל סיכוי טוב שבשבוע הבא כבר נראה גשם. וגם אולי אפשר להמשיך ולהתפלל, התחלנו בזין בחשבן ביום ראשון להתפלל על הגשמים, אז אולי צריך להתאמץ עוד קצת. מקווה מאוד, בהחלט, זה תמיד טוב. נחום מליק, חזאי מטאוטק, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה חורף טוב. עד כאן, חורף טוב ובריא, אנחנו סיימנו את המהדורה המוקדמת, מיד אחרינו עודד מנשה, אחרי זה שמעון ריקלין, אחר כך הסיפור המרכזי, יש לכם ערב שלא כדאי לכם ללכת לשום מקום להתראות.